התחלתי, קודם כל פקדתי לליכוד לפני יותר מ-10 שנים, אז אני חבר ליכוד יותר מ-10, ואני פעיל יותר בתוך המפלגה כבר למעלה מ-2. אני החלטתי למעשה להתמודד לפריימריז של הליכוד לכנסת ה-19 על משבצת העולים, מכיוון שאני חושב שהגיע הזמן שיבחרו במשבצת הזאת עולים ממגזרים אחרים, חוץ מיוצאי ברית המועצות ואתיופיה, יש עוד הרבה עולים בארץ. אנשים מבינים דרך אגב שלבחור בעולה מארץ מערבית על משבצת העולים זה רק יועיל לליכוד ויוסיף לו מנדטים, מכיוון שיש כבר שני יוצאי ברית המועצות לשעבר ברשימת הליכוד שהם אנשים מצוינים שאני מאוד מעריך ומעריץ אותם, והם יולי אדלשטיין וזאב אלקין. לשים עוד יוצאי ברית המועצות על משבצת העולים זה לא יביא עוד קולות לליכוד מפנת הרחוב הרוסי. לעומת זאת יש בערך 300 אלף צרפתים ויותר מ-200 אלף אמריקאים בארץ. אז אני אומר, לשים שם נציג שלהם, כי אני גם דובר אנגלית ברמה שפת אם, זה יכול להוסיף לליכוד 3 או 4 מנדטים. אני בא עם יותר מ-12 שנים של ניסיון בתחום של ההסברה. אני ברקע, אני מרצה באוניברסיטה, אני מופיע הרבה בכלי התקשורת הבינלאומיים, ואני חושב שהליכוד ומדינת ישראל יכולים בהחלט להיעזר מהניסיון שלי, השליטה שלי ב4 שפות, כדי לעסוק בהסברה. אני, עוד פעם, אני עובד בשטח ואני רואה את ההתקדמות, אני רואה את ההתפקדות הגדולה שעשיתי בקרב העולים מצרפת ומארצות הברית. אני עושה עבודה מקצועית, יש לי צוות שלם, אנחנו עובדים בצורה שיטתית, עוברים בסניפים, עושים עבודה באינטרנט, בפייסבוק, הם מקושרים לשטח גם, אז אני חושב שאם עושים את העבודה הנכונה, אין שום סיבה שזה לא יצליח. במקרה של מופע זה מובן מאליו, זאת אומרת, ברור שהוא בא לקואליציה הזאת מסיבה אחת מובנת, והיא שהוא לא היה מוכן לבחירות, הוא ראה את הסקרים שעל פיהם, לפי כמה סקרים, קדימה לא הייתה עוברת את אחוז החסימה. אז זאת אומרת שהוא לא היה נכנס לכנסת בכלל, אז אני חושב שזה ברור שמבחינתו, נתניהו הציל את חייו הפוליטיים לפחות לעוד שנה, זה ייתן לו זמן להתארגן מחדש, לחשוב מה לעשות לגבי הבחירות הבאות, אז ברור שמדובר כאן באינטרס פוליטי משלו. אני חושב ששום בן אדם שיש לו ראש על הכתפיים לא מאמין שאיראן מנהלת עכשיו מסע ומתן מתום לב. אני חושב שאף בן אדם נורמלי ורציני לא מאמין בזה, וראש הממשלה צודק שהוא אומר שאיראן עובדת עלינו בעיניים, זה נכון, היא רוצה להרוויח זמן. תראה, קודם כל, העמדה שלי בעניין הזה היא מאוד ברורה, שאנחנו כאן וקמנו מדינה, והמשמעות של הציונות זה שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לסמוך על אחרים, ואני חושב שלמדנו את הלקח מן ההיסטוריה. לסמוך על אחרים זה מתכון להתאבדות. אז ברור שאם העולם לא יטפל בסוגיה הזאת, בצורה כזאת שתמנע איראן גרעינית, אז ברור שאנחנו צריך לעשות את זה בעצמנו. לא צריך להיבהל מן האחים המוסלמים וכולי. אני אומר דווקא ההפך, מכיוון שבוא נדבר באמת בשפת הדת שלהם. הם יותר דתיים, יותר מוסלמים, אדרבה. שהם יסתכלו בקוראן, מה שכתוב, שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל על ידי אללה. אז בוא נחזור למקורות, ואז נפסיק להתבכח. אני אומר, כתוב שמה, שארץ ישראל של עם ישראל, אז אדרבה, מה הבעיה? מאז שנולדה הלאומיות הערבית הפלסטינאית בשנות ה-20 של המאה ה-20, בתקופה של חאג' אמין אל-חוסייני, עם הרשמו וזכרו, שזו הייתה לאומיות בהשפעה של הנאציזם הגרמני. זה מבוסס על שלילת הזכות של היהודים להגדרה עצמית, לא קשור לגבולות. אנחנו מתווכחים כבר 20 שנה איתם על גבולות, אבל זה לא הוויכוח. הוויכוח שלהם, הבעיה שלהם כשהם מדברים על כיבוש, זה 47, לא 67. אז אנחנו משחקים שחמט עם עצמנו. והגיע הזמן להפסיק עם זה. אז אתה אומר, עדיף לעזוב את זה בצד. חבר'ה, תצאו מהדיכאון ותראו איזה פלא יש לנו פה בארץ. אנחנו צריכים להיות אופטימיים. אני עליתי בגיל 22 לבד מצרפת. עזבתי את עיר האורות, פריז. ואני פה, אני באמת, אני אומר ברוך השם, אני מודה לקדוש ברוך הוא שיש לנו מקום כזה. אנחנו צריכים להכיר את הטוב שיש לנו פה.